שלום לכולם, כאן עורך דין צבי זף. אני עושה את הסרטון הזה בעקבות הכתבה שפורסמה בוויינט ושזכתה להמון תגובות בעניין ההחלטה הדרמטית של בית הדין הרבני, שלכאורה קבע שילד יעבור לגור במודיעין ואז ההורים שלו מוזמנים להצטרף אליו. הרבה תגובות היו ברשת וטענו שהילד הופקר, אז קודם כל אני רוצה להרגיע, הילד לא הופקר, ואני היום בסרטון הזה רוצה לעשות סדר בסוגיה. קודם כל, מהי בעצם הסוגיה המשפטית שנדונו כאן? מה בעצם הנושא המשפטי? אנחנו קוראים לו בשפה המשפטית סוגיית העתקה פנים ארצית של ילדים. מה זה העתקת מגורים פנים ארצית של ילדים? נניח המקרה הקלאסי, זוג שמגדל 3 ילדים בחיפה, ופתאום אחד ההורים רוצה לגור בבאר שבע. אז תחשבו, חיפה, באר שבע זה הרבה מאוד קילומטרים, וקשה מאוד לילדים קטינים לנהל ילדות על הציר הזה של בין חיפה לבאר שבע, במיוחד שצריך ללכת לחוגים, לבית ספר וליצור קשר טוב ולשמור על קשר טוב עם שני ההורים. מה בעצם עושים במקרים האלה? זה מקרים שמגיעים רבות לשולחנם של בתי הדין ובתי המשפט. אז שימו לב מה בעצם קורה. כאשר מתחיל תיק כזה, שאב או אם שרוצים לעבור רחוק, דבר ראשון נותנים צו להקפאת המצב. זאת אומרת, הילדים נשארים לגור במהלך ההליך המשפטי במקום שבו הם גרו. ואז מנהלים משפט, ואותו הורה שרוצה לעבור לגור רחוק, צריך להסביר למה המשמורת צריכה להיות אצלו או להפך. במקרה הזה שפורסם בוויינט, קרה דבר הפוך. היה כאן זוג שגר ברחובות, גידל ילד ברחובות, מרכז החיים היה ברחובות. ואז בעת משבר הגירושין, האישה עשתה לבעל תרגיל. היא אמרה לו ככה, היא הרדימה אותו, אמרה לו, אני רוצה לנוח אצל ההורים כמה שבועות עם הילד במעלה אדומים. אז הוא אמר לה, בסדר. ואז היא עברה למעלה אדומים עם הילד, והודיעה לו שהיא לא חוזרת. האב עוד לא הספיק להבין מה קורה סביבו, והוא מצא את עצמו מותקף בבית הדין הרבני בבקשות להכשיר את המעבר הזה. זה היה פגרה, הדיינים הקשיבו, החליטו מה שהחליטו, ונתנו לה צו זמני שבו היא רשאית לגור במעלה אדומים. זה היה הפתיח, ואז הלקוח הגיע אלינו. 3 שנים ניהלנו עבורו את המאבק. 3 שנים של מינוי מומחים ועוד מומחים ועוד מומחים, עד שהמומחים האחרונים קבעו שהילד הזה צריך להיות במשמורת משותפת של שני ההורים. ואז נולדה ההחלטה שפורסמה בוויינט. מה בעצם אומרת ההחלטה? הדיינים אמרו, תקשיבו, המומחים קובעים שהילד צריך להיות במשמורת שוויונית. הקביעה הזאת מקובלת אלינו, אבל מעלה אדומים מול רחובות, לטלטל את הילד כל הזמן, כמעט על בסיס יומיומי, כל כך הרבה קילומטרים, זה נראה לנו מוגזם. אז אנחנו מציעים דבר כזה. אנחנו מציעים שההורה שיעבור לגור במודיעין יזכה במשמורת על הילד. גם ההורה השני מוזמן לעבור למודיעין, ואז המשמורת תהיה משותפת בתוך מודיעין. כלומר, מה שבעצם הדיינים ניסו ליצור לילד זה בעצם סיטואציה של הורים שגרים אחד ליד השני, בעיר מודיעין, קרוב, בלי טלטולים, בלי נסיעות, או מקסימום הם קיצרו לו את הדרך במקום לנסוע ממעלה אדומים לרחובות כל יום, ממעלה אדומים למודיעין, שזה בערך חצי הדרך. זה בעצם מה שהדיינים ניסו לעשות, פתרון יצירתי, והאמינו לי, הדיינים היו קשובים ורצו באמת ללכת לפי טובת הילד. אז תראו, המקרים האלה הם מקרים מגוונים, כמעט כל הכרעה היא הכרעה של רע במיעוטו. אנחנו עוסקים במקרים האלה ובתיקים האלה כמעט על בסיס יומיומי, ואני בטוח ומקווה שלילד הזה תהיה ילדות טובה ובריאה, ושהוא ייהנה במהלך הילדות שלו גם מדמות אב משמעותית וגם מדמות אם משמעותית. אז תודה רבה לכם על ההאזנה, ושיהיה לכם יום מקסים.